קח איזה מצלמה שאתה רוצה, כמה פיקסלים שאתה רוצה, לא מתקרב. איזה חוכמה עשה הקדוש ברוך הוא בכל בעל חי כדי להשיג את מזונו. זה טורף לילה, אז יש לו עיניים לראיית לילה, הוא קיבל שפנפנים בעיניים, אתה קולט. אז מה? השם מצפה ממך שתתבונן כלפי מעלה, תרים עיניים, שמים ארום מנחם ארום מברא אלה. אבל האדם הולך בעולם ולא שם לב. האדם הולך בעולם ומסתכל על העולם כאילו הוא מובן מאליו. והכל זה בסך הכל טבע. מה זה טבע? זה משהו של, זה משהו של, שבמשך מיליוני ומיליארדי שנים הוא פשוט נהיה אבולוציה ובלבולציה ואינסטלציה, ופתאום נהיה פה כל מיני בעלי חיים, אתה מבין? העולם הולך ומשתנה, וכל פעם בעל חיים אחד החליט לזרוק את הזנב, והוא החליט לגדל כנפיים, ודברים פה השתנו. אל תחשוב שזה היה פעם אותו דבר. זה, יש דברים שהם, אדם מוכן לומר הכל, רק לא לומר מילה אחת, אלוקים. מילה אחת, אלוקים. מילה אחת, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, את זה אדם לא רוצה להוציא מהפה שלו. מפריע על האנשים שמישהו ברחוב יעמוד ויניח לאחרים תפילין, זה מציק לו. מה זה מציק לך? הרי אם היה פה צ'רקסי ועושה איזה סגולה או תפילה שלהם, זה לא מפריע לאף אחד, אני מפתיע. הרי הם עומדים היום בר מינן נוצרים ויחלקו את כתבי הסתנה שלהם, יחלקו את זה ליהודים בר מינן. זה לא יפריע לאף שמאלני, ואני בטוח שהוא אפילו יתחבק איתו ויצטלם איתו לרגל הזכות שנפלה בחלקו להצטלם עם זרוב כזה. אבל כשזה יגיע לקטע של דת, זה פתאום, זה נהיה איזה סלידה כזאת. כי אנשים מפחדים מאמונה. למה? כי זה אמת. משקר אין מה לפחד.